היי לכולם, אני ורד דנוס, אני סטייליסטית אישית, מנחת סדנאות סטיילינג ובלוגרית אופנה ולייפסטייל. ולקראת האביב התחדשתי לי בכמה פריטים ממש שווים ורציתי לחלוק אותם איתכם, להראות לכם מה קניתי ואיך אני משלפת אותם בכמה דרכים, בדיוק כמו שאני אוהבת, תנצל את המלתחה במקסימום האפשרי. אז בואו נתחיל. הפריט הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה אוברול ג'ינס. הוא פשוט מושלם. קניתי אותו במנגו. ולמה הוא מושלם? קודם כל, הבת שלו הוא דנים לא עבה מדי. הוא בדיוק מתאים עכשיו לתקופה של האביב, זה לא כבד, זה נעים, אפשר גם לקפל שרבולים אם רוצים. יש לו כפתורים לכל האורך, הוא לא צמוד מדי, שזה ממש כיף, הוא למטה הוא טיפה לוסי, אבל עדיין רואים את קווי המתאר של הגוף, וזה ממש כיף. אפשר לשלב אותם עם נעלי עקב, נניח כאלה, לערב, ואפשר בהחלט לשלב אותם עם סניקרס, ואז בכלל זה מקבל מראה ממש יומיומי וכיפי. ומה שאני בכלל מתכננת לעשות, זה לשלב עם המטפחת המגניבה הזאת, גם היא חדשה ממנגו, מאוד מאוד אופנתית עכשיו, כל הקיבוצים וזה, פשוט לקרוך אותה ככה על הצוואר, בכיף, מתקבל מראה ממש ממש מגניב ככה, ואפשר כמובן לקשור כסרט סביב הראש, כל אחת מה שמתאים לה. אז זה פריט אחד. אם אנחנו עדיין באוברולים, אז אוברול נוסף של טופ שופ, שהוא מהמם, הוא פשוט מהמם ביופיו, הוא יושב כזה יפה על הגוף, מאוד מחמיא לגוף. אני אגיד לכם את האמת, אני רציתי אותו בצבע ג'ינס, צבע ג'ינס בהיר כזה, אבל המידה שלו הוא אזל בחנויות, באתר, ונשארתי עם הלבן. החלטתי שאני אקח אותו אפילו שהוא לא נראה כל כך פרקטי. א', כי אני לא יורה הרבה עם כזה אוברול. ודבר שני, כן אני יכולה להשמיש אותו. אם זה ליום יום, אז כמובן עם סניקרס, עם איזושהי נעל שטוחה, מעניינת, מגניבה, בצבע כמובן, עם הלבן הזה הולך הכל, וכמובן שאני חולה גם בערב עם נעל עקב. אז הוא, לא רק שהוא אביבי, הוא קיצי והוא כיפי, ובהחלט כדאי להשמיש אותו. דבר נוסף, חצאית של זרה. היא סטנית כזאת, היא בסגנון הסליפ דרס שממש הולך עכשיו. אז קודם כל היא קיצית והיא כיפית ובצבעים ורודים כמו שאני אוהבת. אפשר כמובן לשלב אותה עם חולצת ג'ינס. חולצת ג'ינס הולכת עם כל דבר כמו שאתם יודעים. ואפשר, מה שלי דווקא בא עכשיו בקטע של האביב, לשלב אותה עם שרי כזה אוברסייז, אבל הוא גם של זרה. בצבע חקי כזה, רק צבע ניטרלי גם כן, שאפשר למצוא אותו, את הצבע הזה, גם על החצאית, כן? אז זה משתלב לי נפלא. אז ככה הוא יושב כזה, לוסי כזה, והכתף ככה לפעמים קצת מבצבצת, והוא ממש ממש נחמד, גם עם סניקרס, גם עם נעל שטוחה, למראה יומיומי. דבר נוסף עם החצאית הזאת, אפשר עם חולצה כזו, לבנה, מעל. ואפשר לשלב עם חגורה, ככה דווקא שהחולצה תשב מעל החצאית. ועם החגורה הזו נניח באמצע, כן? ועד כמה אפשר לראות את זה, אבל תדמיינו שזו חצאית. וחולצה שיושבת מעל ולא בפנים, כמו שאני בדרך כלל אוהבת, אבל עדיין מדגישים את המותן עם חגורה. ויכול להתקבל מראה ממש מדליק. כמובן שאני, כשאני אלבש, אני אצטלם ואני אראה לכם, והכל יהיה מובן הרבה יותר. ואני חושבת הרכישה האחרונה שאני רוצה להראות לכם, האוברול הזה, האורס, שלא יכולתי לעמוד בפניו, הוא גם של מנגו. אוברול קצר, עם שרבול קצר, הוא מכופתר, עם חגורה באמצע, הוא יושב, הוא לא ממש צמוד, הוא כן צמוד במותן, אבל הוא מאוד לוסי. כמובן שאני יכולה ללבוש אותו בערב עם איזושהי נעל עקב, נניח, הכינותי מראש, נניח נעל
כזו, צהובה, כן? קצת ככה צבעים משלימים, מגלגל הצבעים, מי שיודעת. אם קשה לכם בעין לראות ככה ניגודי צבעים כאלה, כמובן שכל עקב ניוד וכל עקב שחור הולך פה, וגם ירוק וגם כחול, כיד הדמיון. רגע. וכמובן, כמובן, למראה היומיומי, נעל שטוחה, כל נעל שטוחה, החביבה עליי זה כמובן סניקרס, והוא פשוט אוברול מבחינתי, אוברול חרישה. אז אלו הפריטים שהתחדשתי ממש ממש עכשיו, לעונה הקרובה, לאביב, לחג, פשוט לא יכולתי לעמוד בפניהם, וממש ממש רציתי לשתף אתכם. אז זהו להפעם, מקווה שנהנתם, תעשו לי לייק, תשתפו אם כן. זהו, עד הפעם הבאה, להתראות ונשיקות.